זה אבא שלי. הוא נולד ב-23 לאוקטובר 1949. אבא שלי בן לניצולי שואה. הוא גדל בתל אביב, בהתחלה בשכונת מחלול ליד הים, בשדרות הקרן הקיימת, שעכשיו הפכה לשדרות בגין. ולאחר מכן עברו ליד אליהו, לרחוב טור מלכה. לאבא שלי יש שני אחים צעירים ממנו, מנדי, האמצעי, וחנה הקטנה. הסרט הזה הוא בעצם מסע לעבר, על מנת לגלות איך אבא שלי גדל והתחנך להיות האדם ואבא שהוא היום. הרבה אנשים פה באזור הזה באו משכונת מחלול. השכן שאנחנו תכף ניכנס אליו היה דלת צמודה אלינו בשכונת מחלול. אנחנו גדלנו אצל ההורים שלו, היינו רוצים לברוח מההורים שלנו, היינו בורחים אליו הביתה. אני הייתי מתחבא מההורים שלי אצלו בבית. תראי את הסבא שלך, הסבתא. זו היסטוריה. זה היסטוריה באמת. זאת היסטוריה. זו הסבתא, זה האבא. תראה, אנחנו גדלנו בבית של הורים שהם שניהם היו ניצולי שואה. אז אנחנו, מה שנקרא, אנחנו נלחמנו על survival. לא היה יותר מדי, היה בסדר כאילו. לא היה, אני לא יודעת אפילו איך להגדיר את זה. כילדים היה שיתוף מלא בין האחים, אנחנו תמיד, אחד לא נכנס לקטעים של השני. מה ששמעת כבר בעבר, האווירה הייתה מצוינת ולא היינו חיים לבד בבית אצלנו. והיו 4 משפחות וחיינו אחד אצל השני. ואנחנו, נתנו לנו את החופש והיינו די עצמאים בתור ילדים קטנים, לעומת ילדים של היום שהם הרבה פחות עצמאים מהתקופה שלנו. היה כיף לא נורמלי. מה אני זוכרת מהבית הזה? הגעתי לכאן שהייתי בת 6-7. כל בית ספר יסודי אני הייתי כאן. אני זוכרת חיים של כיף. קודם כל הדבר הזה פה לא היה פה שטח פתוח. רק דשא. כל הזמן חיינו בחוץ. השואה השפיעה עליהם מאוד. קודם כל הם לא הסכימו לדבר על התקופה ההיא. לא יכולנו להוציא מהם הרבה אינפורמציה. למרות שראינו את הסבל שלהם על העיבוד שהיה להם בשואה. אז בואי נגיד ככה, זה הדבר שחסר לנו היום, אין לנו הרבה אינפורמציה על העבר. היה הרבה עצב בבית. הם התמודדו עם שכול שאין מה לעשות. דיברת בבית? אז זהו, אנחנו לא דיברנו אצלנו בבית. אצלנו בבית לא דיברו על מסתבר שהניצולים של השואה נחלקו לשתי קבוצות. אלה שלא הפסיקו לדבר, ואלה שלא דיברו. סבא וסבא שלך הדחיקו את השואה ולא הכניסו אותה לתוך החיים שלנו. לגמרי. לא הסכימו בכלל לטפל בנושא. זה היה כל כך קיצוני כשהיה יום השואה. אבא אפילו לא שמע, סבא אפילו לא שמע את הרדיו, לא היה מוכן לשמוע, סירב לחזור לפולין. הם פשוט דחקו את זה, הם לא היו מוכנים לשמוע על הדבר הזה. כמו שאת יודעת, היה לו עבר לא קל בשואה. אשתו הראשונה והבן הראשון נרצחו שם, עדיין הוא דחק את הכל ולא היה מוכן להתייחס לזה. החינוך, את אומרת מה היה החינוך? לא היה לנו חינוך בבית, זאת אומרת, קיבלנו את כל מה שהיינו צריכים. קיבלנו את המזון לאכול וקיבלנו את הבגדים ללבוש. אבל אם אני אגיד לך שאני זוכרת שההורים שלי ישבו איתי על שיחות ברומו של עולם, ולא זוכרת, אולי, אני חושבת שיותר אבא שלי היה יותר קרוב למנדי ושרגא, כי תראי, יש להם זכרונות מאבא שלי, שלי אין אותם. לי אין אותם. אמא שלי הייתה שרת התרבות ושרת החינוך, לא חינוך, שרת התרבות והניקיון בבית. אבא שלי הלך לעבודה והביא את הכסף, אבל לא זוכרת הרבה יותר מזה. החינוך שקיבלנו מההורים זה חינוך ממוצא אשכנזי, מה שנקרא, להיות פדנטים, להיות אחראים, להתחבר רק עם האנשים הנכונים, לא לצאת לתרבות רע. אני חושב שאני דומה לאבא שלי גם בהתנהגות, גם בהתייחסות למקצועיות, שאני לא מוותר. אני מאמין שאין חינוך כזה בארץ יותר. אני חושב שגם אני וגם מנדי, הדוד שלך, חונכנו להיות בעלי מקצוע מהמעלה הראשונה, וזה רק בזכות סבא, אין סיבה אחרת. הוא למד ממנו הרבה. בתור בעל מקצוע, ההתייחסות שלו לתחום המקצועי היא בדיוק אחד לאחד איך שסבא התנהג.
להגיע לרמה של סבא, לא הוא ולא אני מסוגלים, אבל הכיוון והגישה הם אותו דבר בדיוק. הזכר יום שלם מרגש ביותר במסע לילדותו של אבי בתל אביב, בחברת אבא והדודים, ולאחר שהצלחתי להחזיר את כולם לאותה תקופה, הבנתי שאבא שלי למד המון מעורב, במיוחד מאבא שלו. גיליתי שסבא ליאון היה חשמלאי ששרד בעצם את השואה בזכות המקצוע, ומשך את אבא שלי לאהוב ולהצליח כחשמלאי. בגלל שגדל בבית שבו סבתא שלי, אסתר, אהבה לנקות המון, הוא גדל לאדם ששומר על הסדר והניקיון, חוץ משל עצמו. הוא היה ילד מאושר, למרות השתיקה בבית, ולמרות מה שעברו הוריו, עדיין הוא הצליח לחוות ילדות מעניינת. הוא עבר מלחמות, תקופות משמעותיות, ושתיקה מרובה כשזה היה מגיע לרגשות. אבל עדיין הצליח לצחוק, לחייך, להשתולל ולחוות ילדות, כמו של כולם.